שלום וברוך הבא לסרטון מספר 3 בסדרת הסרטונים שלי העוסקת בתורת המזגים. אם עדיין לא ראית את שני הסרטונים הראשונים בסדרה שעסקו בנושא חום, כדאי שתעשה זאת ממש עכשיו, כי אז תוכל להבין טוב יותר את הסרטון הזה, שבו אנחנו הולכים לדבר על קור. מה זה בעצם קור? איך הקור נכנס אלינו לגוף? למה הוא גורם כשהוא נכנס אלינו לגוף? איך אנחנו יכולים לזהות ולהבחן פתולוגיות קור ולטפל בהם בהתאם. אז ראשית, בואו נכיר את המאפיינים של הקור, שהם קיבוץ, האטה, עצירה והתכנסות. אם נחזור רגע לדוגמה מעולם הפיזיקה שלמדנו בסרטון על חום, אמרנו שכאשר ישנם שני גופים בטמפרטורה שונה הבאים במגע אחד עם השני, הגוף החם הוא תמיד זה שמוסר חום לגוף הקר. אז מכאן אנחנו למדים שאנרגיית החום נמצאת תמיד בתנועה, בדיוק כמו הלבה החמה בהרי הגעש, והחום לעולם אינו קופא במקום. מכאן גם אנחנו יכולים להבין את המקור לביטוי הזה. ואם אנרגיית החום נמצאת תמיד בתנועה, אז יוצא שאנרגיית הקור שהיא ההופכית ממנה היא אנרגיה סטטית, או אנרגיה שעוצרת תנועה. והיא אנרגיה שגורמת להאטה ולעצירה של כל התהליכים בטבע באשר הם. כמו למשל, מים זורמים, מים קפואים, או למשל הביטוי הנפוץ קפא במקום. וגם בדומה למה שעושים כשיש דלקת. הרי זרימת הדם החם המוגברת לאזור הדלקת היא זו שגורמת לכאב, לחום ולנפיחות. ואז פשוט שמים קרח. משום שהקרח, או אנרגיית הקור במקרה הזה, פשוט עוצרת את סימני הדלקת המייצגת את אנרגיית החום, על ידי קיבוץ מקומי של כלי דם והאטה של זרימת הדם. בכלל, אם נחשוב על זה לרגע, אז המילים האלה, קיבוץ, האטה, עצירה והתכנסות, הן בדיוק המילים המדויקות כדי לתאר את מה שקורה בעונת החורף. אז כשאנחנו מבינים היטב את המאפיינים הבסיסיים האלה של הקור, נוכל לזהות אותם במגוון מצבים קליניים, שאותם נסווג כמובן כפתולוגיות קור, כפי שנראה מיד. אבל מאיפה הקור הזה בכלל מגיע אלינו לגוף? אז אנחנו מבדילים בין גורמי קור חיצוניים לבין גורמי קור פנימיים. וברגע שאנחנו נזהה אצל מטופל מסוים את גורמי הקור הללו, זה כמובן יכול לתמוך בהבחנה שלנו שאכן מדובר בפתולוגיית קור. אז הנה הם הגורמים החיצוניים לקור. בראש ובראשונה תזונה מקררת, שזה אומר תפריט המבוסס על מזון נע ובלתי מבושל, כמו למשל אצל אנשים שאוכלים בעיקר קרחים וסלטים, אנשים שאוכלים מזון בטמפרטורה קרה, ישר מן המקרר, מאכלים שמוגשים קרים וקפואים, תזונת ראו פוד, וגם אי אכילה מספקת של מזונות מבושלים ומחממים. עוד גורמי קור חיצוניים הם חשיפה או שהייה באקלים קר וביגוד בלתי הולם בחורף. כל אלו היו הגורמים החיצוניים לקור. עכשיו נכיר את הגורמים הפנימיים, שהם בעיות בזרימת הדם בגוף ובעיות ספיגה במערכת העיכול. וזאת משום שאלו הן שתי המערכות האחראיות על ייצור החום בפנים הגוף. כשהן אינן מתפקדות כראוי, אז זה עשוי להוביל לפתולוגיות קור. עד כאן אלה היו הגורמים לקור. עכשיו נכיר את סימני הקור בגוף האדם, או כפי שאני קורא להם, כאן קור. ראשי תיבות כאן זה קיבוץ, איטיות ונטול ריח. קיבוץ, בדומה לאנרגיית הקור המכווצת, במקרים של פתולוגיות קור אנחנו נזהה סימנים של קיבוץ ונוקשות בגוף, כמו למשל נוקשות ותפיסות בגוף ובשרירים, כאבים ונוקשות במפרקים, שפת גוף מתוחה ומכווצת ומכונסת, אופי קר ונוקשה, רגשות מודחקים, אי הבעה של רגשות ודיבור מועט. איטיות, בדומה לאנרגיית הקור המאטה תהליכים, במקרים של פתולוגיות קור אנחנו נזהה סימנים של האטה או של איטיות בגוף, כמו למשל דופק שהוא איטי, תנועות מאוד מאוד איטיות, התנהלות איטית, חילוף חומרים איטי וקצב דיבור איטי. נטול ריח. בשונה מפתולוגיות חום מייצרות ריח חריף או מסריח, כמו ריח רע מהפה, או ריח חריף בשתן, בצואה, בהפרשות וסת או בהפרשות לחתיות, פתולוגיות קור הקשורות לאיברים או להפרשות הללו יהיו נטולות ריח. כל אלו היו סימני הקור בגוף האדם. ויש לנו עוד אמצעי אבחון ידוע לפתולוגיות קור, והוא הצבע. הצבעים שייכים לקור הם לבן ושקוף, והם עשויים להתבטא בחיוורון כללי, בלשון חיוורת ונטולת צבע, וגם בהפרשות גוף לבנות, כמו למשל הפרשות וגינליות, או בנזלת לבנה ושקופה. וזה להבדיל מפתולוגיות חום, בהן ההפרשות האלו
ינוע על סקלת הצבעים צהוב עד אדום, ולהן עשוי גם להתלוות אפילו ריח רע. צבע נוסף המשוייך לקור הוא כחול, והוא עשוי להופיע על גבי האור, כמו למשל במקרים של היפרתרמיה, בשפתיים, בקצוות הרגליים והידיים. זה בדרך כלל ביטוי מובהק לקור ולחוסר זרימת דם. עוד הצבע הזה יכול להופיע גם על גבי הלשון. עכשיו נכיר את הביטויים הקליניים הנפוצים ביותר של קור. וזה ביטויי קיבוץ ונוקשות בשרירים או במפרקים, כאבים על רקע נוקשות, כאבים המוקלים עם חום, רתיעה מקור או מרוח, צמרמורות, חום גוף נמוך, רצון לשתות או לאכול משהו חם, נזלת שקופה ומימית, חיוורון וכיחלון. יש לשים לב שהקור והקיבוץ שבעקבותיו עשויים לגרום להפרעות בזרימה של האנרגיה או הדם או הנוזלים בגוף, מה שעשוי להוביל לתופעות כמו עצירות, כאבים מביתיים, הפרעה במתן שתן, בעיות בזרימת דם, סטגנציה רגשית, חוסר ביטוי רגשי, כיוצא בזה. וחשוב לזכור שכדי להבחן מצב של קור אין צורך בזיהוי של כל הסימנים והמאפיינים. די לנו בזה שיש 2-4 סימני קור בולטים כדי לקבוע שמדובר בפתולוגיית קור. זהו. ככה מזהים מצבי קור, אלו היו הכללים הבסיסיים ביותר והם חוזרים על עצמם בצורה כזו או אחרת בכל הרפואות המסורתיות כבר אלפי שנים. אין שום דבר מסובך מעבר לזה. רק שחשוב כמובן לחזור, להפנים, לתרגל וליישם. את כל המידע הזה תוכל לקבל ממני באופן ערוך ומסודר במדריך הקליני השלם לאבחון מזגים, בלינק שמוצמד לסרטון הזה למטה. אז להתראות בסרטון הבא, אני הייתי חן חיים נחמיאס.